frontal. Sto sini. Okay, another one. Oh, turning. Not symmetrical. So nice. Nice. Okay. Into back flight. Back flight. אתה מזיז את הרגליים כמו איזה גייז בנתניה. חזרת לבקפה? אה לא, זה רק קרבטים. Thank you.
חושב שאתה משתולל שם עם הרגליים יותר מדי. תצמיד אותם וסגור עניין. אוקיי. יאללה, תן בראש, זה עדה. זה עדה אומרים ציינס. אומרים. רדן מרם, פלאש לסתם הקקה. נעשה מה פלאש, לא? פלאש לסביק שאלה, אה? נקום לכבודך. זאדה יא פתחן ליד ריצ'רד אתה עושה לי פדיחות? הופה יש פה אחד כזה יש פה הרבה קהל שמחכה לך לנחיתה, אז תתכונן. יש פה בחור אחד לפניך. So who's gonna be first? What do you think? There is Omri and another guy. Omri is way lower. I would have, if I was Omri, I would have put like big ears.